שלום וברכה לכל הצופים היקרים. היום אני רוצה לעסוק בנושא מאוד מעניין, חוכמת הפרצוף וסרטוטי הידיים. יש לנו בידיים סרטוטים. מה זה הסרטוטים האלו? מה הם הקווים? מה הבוען מתקפל? האצבעות, השווי, ההשוואה של האצבעות. אני כמובן לא אגלה יותר מדי סודות, אבל עד כמה שנוכל להיכנס ולהסביר מלמעלה, שיהיו אנשים שיהיו חכמים, וזה דברים שאני לא יכול לפתוח אותם לציבור ולהסביר, כדי שמחר אף אחד לא ירצה לדבר עם חברו, הוא יגיד, זה החבר הזה, רע עין, זה ככה וזה ככה. אבל יש את החוכמות האלו בספרי הקבלה שלנו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את החוכמות האלו, ללמוד ולהבין. עד כמה שידינו משגת, אם האדם זוכה ללמוד זה עם פי רב, אם הוא לומד זה לבד, הוא לא יכול. כי הכל מוצפן ומוסתר. הספרים שאתם רואים בחוץ, זה ספרים שכתבו אותם גויים, זה לא אומר שהם נכונים. אבל לאדם שלומד ומאיים בחוכמת הפרצוף הזו, פשוט נפתח לו פתח חדש בהבנת החיים. איך הגבות של בני אדם, איך העיניים, איזה צבע השיער, השפתיים, הפה, הסנטר, הכל. כל דבר ודבר, מכל פרט, קובע על מושגים של האדם. רבנו הרי הקדוש כותב בשאר הגלגולים יותר מזה. באיזה תאריך האדם נולד, באיזה שעה, בכל יום משתנה האדם. אין בני אדם דומים אחד לשני. הרי למעשה הקדוש ברוך הוא ברא אדם הראשון, אדם אחד. הוא הטביע בו מטבע אחד. בנוהג שבעולם, שאדם מייצר סטן. אז כל מוצר שהוא חותם שהוא מייצר, אותו חותם יוצא ממנו, לא אין שינויים. אז למה לאדם יש שינויים? למה כל אדם אינו דומה לחברו, וכל אחד שונה מחברו בכל, במראה שלו, בכל דבר ודבר הוא שונה. למה הוא שונה בצורתו? למה הוא שונה? למה אדם שונה? אפילו בשכל שלו, במחשבה שלו. למה הם שונים? אמנם רבותינו הקדושים, כותב רבנו הרי הקדוש, שקרי ברוך הוא עשה את זה, בשביל שאדם לא יחס ושלום יחשל בעריות. אם היה הכל, כך כותב הארי בשאר הגלגולים, אז היה הכל חס ושלום לבוא על אישה של חברו בשעת לילה, והיא תחשוב שזה בעלה. במראה יכול לבוא על אישה של חברו. ואם זה במחשבה, הוא יכול לגזול את חברו, יודע איפה חברו יחביא את הכסף שלו, את המתמונות שלו, ולכן הקמוך הוא שינה. אבל איך משתנה? איך משתנה את צורת האדם, את הכל, המראה וכל הדברים האלו? אז אומר רבנו הרי הקדוש, שהיצירה שלנו זה מארבעה יסודות שבעולם. עפר רוח, מים ואש. והדברים האלה שאנחנו נוצרנו מהם, בכל רגע ורגע יש ספירות אחרות שמשתנות. זה משתנה כנגד ארבעה עולמות שיש לנו. וכל רגע ורגע משתנה האורות שבאים ומשתנים על האדם. כי אם האדם יעיין יותר לעומק, הוא יבין שהאותיות משתנות כל רגע בצירופים של שמו של הקדוש ברוך הוא. אין יום כמו יום של הקודם של חברו. הספירה שהיא היום היא ספירה אחרת, והיום אחר הספירה. מה שתיקנת היום, תיקנת ואיבדת אחרי זה את היום השני. אם לא תיקנת, הפסדת אותו. ומשתנים השמות הקודש, ולכן למקובלים יש להם לוח שנה של תאריכים, וכל תאריך ותאריך משתנה הספירות שלו. בכל שעה ושנה משתנה הספירה שלו. זה מין אורות רוחניים שנשפעים באותה שעה, באותו רגע. אין נשמעים על הילודים שנולדים באותה שעה, על ארבע יסודות של בני אדם. וזה האדם, כל אחד ואחד שונה במזגו מחברו. אבל כשהאדם יפגוש את חברו, הוא יכול לדעת מה המזג שלו. שורים הקודמונים, אמרנו, שבכל אחד יש לו גם מזגים שהם כלולים. מצד אחד הקדושה, מצד אחד הטומאה. זאת אומרת, אמרתי שאם אדם יש לו ריבוי חסד, מצד אחד יש לו גם ריבוי של תאווה, של ניאוף, אם חס ושלום מתקלקל. אם יש לו ריבוי של גבורה וחוזקה של מידות טובות, יש לו גם ריבוי של כעס.
אז או מכאן או מכאן, תלוי איך הוא לוקח את הדברים, לאיזה כיוון הוא לוקח את הדברים, ואיך הוא בונה את הדברים ואת עצמו. אבל משה רבנו הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני אלמד לך את חוכמת הפרצוף, מזה תוכל להבין ולהשכיל על האדם איך התווה ואיך מעשה. חכמי הקבלה שיוו את דברי הזוהר הקדוש, אחד מגדולי המקובלים קראו לו המקדש מלך, הוא לא רצה לבאר בציור, בסרטוט את הדברים האלו, ולמה? כי הוא טען שהסרטוטים הם מגויים, והסרטוטים פה אי אפשר להבין אותם בלי שאדם יהיה עמוק גם מבחינה רוחנית, לדעת אם זה בקדושה או לא בקדושה. ולמה? כפי שהסברתי, יכול להיות שאותו ציור מראה על האדם שהוא בעל חסד, אבל יכול להיות שהוא גם נועף חס וחלילה. יכול להיות שהוא מראה על עצמו שהוא במידה כזאת, ויכול להיות גם להפך. רק המקובל הקדוש שיודע להבחין, הוא יודע. ובזה האדם יכול להבחין גם כמה צדקות האדם עושה. אם האדם מיוחס או לא מיוחס, אורך האצבעות יכולות לסמן על האדם אם הוא אדם מיוחס, אם הוא עושה חסד. הקווים על הידיים יכול להראות על החיים שלו, על הפרנסה שלו, על הברכה שלו, על הפגמים שלו, על כמה ילדים יש לו מאחורה, כמה, עד כמה הוא רוחני, עד כמה הוא עובד השם, עד כמה התפילות. ואני אקריא דברי הזוהר הקדוש. רזי דרזי מסתרי אוראית הקדישתא שלמתא. סודות, סודות, שהם סתרי התורה הקדושה השלמה. הוא מה שאמר יתרו למשה רבנו. ואתה תחזה מכל העם. זה ספר תולדות האדם, דה ספר מעיינות ספרים סתימים ועמיקים. זה הספר מאותם הספרים הסתומים ועמוקים שכימו ספרו של אדם הראשון וספרו של חנוך וספר רזיאל המלאך וכיוצא בזה, ששם מבוארת חוכמת הפרצוף, ועל ידה האדם יכול להכיר גם את התולדות ואת המאורעות של האדם מה שיהיה איתו. אם האדם יודע בחוכמת הפרצוף הזה, יכול לדעת גם מה יהיה עם האדם בהמשך החיים שלו. לא רק שהוא יודע מה האדם הזה, איזה מידות יש לו לתחול שלו, גם מה יהיה איתו הלאה. אמר רבי שמעון בר יוחאי, אומר הזוהר הקדוש, ארימית ידיי בצלו למען דברה על מה. ארימותי ידי בתפילה למי שברא את העולם, כדי שימשיך עליי חוכמה עליונה, חוכמת סודות התורה, כדי לזכות לגלות סוד חוכמת הפרצופים לתחתונים. נאף על גד ובאי קרא גלו קדמאי סתימין אליין, אף על פי שפסוק הזה כבר גילו הראשונים סודות עליונים בחוכמת הפרצוף. מה יש לי להוסיף עוד? אומר רבי שמעון, אית להסתכלה ולעיינה ברזין לספרה דאדם קדמה. יש עוד לעיין ולהסתכל בסודות ובספרו של אדם הראשון. דמיתמה נשמשכר ספרה דגניזה דשלמה מלכה. משם נמשך הספר הגנוז של שלמה המלך, שהוא גילה שלמה המלך את סוד חוכמת הפרצוף בהרחבה יותר. אם כל זה אני לא ראוי, אבל אני בכל אופן מבקש מהקדוש ברוך הוא שיזכה אותי להאמין בחוכמת הפרצוף. כך הוא כותב, רבי שמעון בר יוחאי. ואני אבטח לכם עוד דברים. שונא בצע, בידיים, ברסיתותי ידיים, רשימין באון, האדם יכול להרגיש איך המצב של האדם, אם הוא שונא בצע או לא שונא בצע. שאדם נמסר בידו, במצחו, מה יכול להגיד? לחומת הפרצוף יש לאדם שיער, מצח, עיניים, אף, פה וידיים. וזה יכול להגיד לנו את תוך הנשמה שבגופו, וידע את מקום המחצבה שלה ודרך הגלגולים שלה כמה פעמים ועל מה היא הייתה מגולגלת. וחוכמה הזאת יורשים אותה, הזוהר הקדוש אומר, חוכמה די ארתן זכאין קשות, כדיקה יהוד זכאה חולקאון. יושיב אותם צדיקי האמת מהקדוש ברוך הוא, כפי הראוי להם להשיג נפלאות קונם, אשר חלקם. כי אין השגה חוכמה הזאת תלויה במה שקבוע בספר, מה שהותק מפי סופרים ומפי ספרים. אלא צריך שאדם יקדש את עצמו, וייחד את לבבו לקונו, ויתבונן ויתבודד על פי אותם הקדמות וראשי פחקים שנמסרו לו, ואז הוא יכול להשיג בהתבודדות השגה, שהיא לא נמסרת אלא מפה לאוזן, ליבות החסדים והצדיקים. סיפר לי הצדיק הרב חיים כהן חלבן מגבעתיים שהוא ישב יום אחד ליד מורו ורבו הרב פטילון, הרב יהודה פטילון זכר צדיק וקדוש לברכה, הצייר מקובל גדול מאוד. כשנסע אישה אחת הוא לקח לה את כף היד, הוא ראה שכף החיים שלה הוא חתוך, היא הולכת למות מן העולם.
הוא אמר לה, תלכי מכאן ותחזרי מחר. אחרת הוא חזר עוד פעם, אל תלכי. שלושה ימים הוא שלח אותה עד שיום השלישי, הוא אמר לה, עכשיו אני רגוע, הסתכל על קו החיים, אמר לה, הנה הקו החיים השתנה, והתאריך ימים. יש לנו את הכוח גם לשנות את סימני הידיים. וחלק מהסימנים שאנחנו יכולים לשנות, כמו שכתבו חכמי הקבלה, מכוח תפילה ולימוד תורה. האדם יכול לשנות את מאזנו. אומר הזוהר הקדוש, קשה לי לגלות, אבל הוא אומר שעל גבות העיניים אפשר לדעת אם האדם כעסן או לא. איך צורת הגבות ואיך הם נמצאים. גם על השערות של הראש של האדם. אם הוא חלק, שער חלק ותלוי למטה, והוא לא ג'ינג'י, אלא הוא שחור, אז האדם הזה אפשר לדעת מה טבעו של האדם הזה שהוא ממוצע. עכשיו, אם האדם יש לו סרטוטים במצח, תרי סרטוטים, אבל לא חזקים, אז אפשר לדעת שהאדם הזה הוא בעל שמחה, הוא מקבל כל אדם בסבר פנים יפות. שערות כמותים וקבצים, זה אדם שצריך לבדוק טוב טוב. הזוהר הקדוש נותן לך פלאי הפלאות מה האדם יכול ללמוד ולהבין. אבל כל זה הזכרתי עוד פעם, זה לא שהאדם יעיין בזה וילמד את זה ויבין ויחליט שזהו זה, אלא הוא צריך באמת להחכים עוד ועוד בתורה הקדושה. אם האדם נמצא רוחני ובקדושה ובתורה, אז הוא יכול להבין. אבל כי אם האדם מסתכל סתם על שערות, הוא לא יכול לדעת כלום, אלא צריך שיהיה לו רוח טהרה וקדושה. ואני אספר לכם סיפור. היה יהודי אחד מקובל גדול, קראו לו רבי ישראל יצחק מישי זהב. הוא זכה לאיכות ימים מופלגת, נפטר בגיל 93. הוא היה בקי בטביעת עין בצורה בלתי רגילה. כל אחד שהיה בא אליו, הוא היה יודע הכל. והיה אומר לאנשים איך לחזור בתשובה ואיך לתקן את מעשיהם. ואנשים היו מתעוררים ורואים שבן אדם יודע את הדברים עליהם. הם היו מתעוררים בתשובה ומתחזקים בזה. סופר עליו כשהוא היה אברך צעיר לימים, הוא לא יכל לסבול לגור בחוץ לארץ, טומאת ארץ העמים. נפשו לא יכלה לסבול את חוץ לארץ. עיר מגוריו היה פינסק. שם הוא היה יושב על התורה, ושוקד על התורה, והוא לא יכל לסבול. יום אחד הוא החליט שהוא רוצה לעלות לארץ ישראל. וכל פעם שהוא התכוון לעלות לארץ ישראל, נהיה לו עוד עיכוב, ועוד עיכוב, ועוד עיכוב. אשתו לאה, נכנסה להיריון, הם קיבלו שהם הולכים אחרי הלידה לעלות לארץ ישראל. באמת, בשעה טובה ילדה בן, אבל לא ארך הזמן, הילד היה חלוש, ואחרי 8 שעות הוא נפטר. אשתו לאה הבינה בזה שזה ניסיון לבעלה, ישראל יצחק, שלא יעלה לארץ ישראל ולא יעלה בקדושה ובתארה, כי האוויר עד ארץ ישראל מחכים, הקדושה של ארץ ישראל מעלה את האדם, רוחנית על רוחניות. האדם שהוא נמצא ברוח טהרה, הוא יכול לזכות להבין בחוכמת הפרצוף. מה שאנחנו היום לא יכולים להבין בחוכמת הפרצוף, האדם יכול לזכות על ידי שהוא מתקדש ומתאר, וכמה שהוא יכול להתקדם עוד בעבודת השם. אמרה לו אשתו, תדע לך משהו אחד, כל זה קרה בשביל שמנסים אותך שלא תעלה לארץ ישראל. אף על פי שהיא לא יכולה לעלות לארץ ישראל, אמרה לו, בגלל שהיא חלשה מהלידה, שבורה שהילד נפטר, שצער גדול מאוד, היא רוצה שהוא יעלה לארץ ישראל, הוא יתקדם בקדושה, ואחר כך היא תבוא אחריו, שהיא תתחזק קצת ותתרפא, היא תבוא אחריו. הוא באמת שם את פעמיו לעלות לארץ ישראל. הוא היה אברך אני מרות, תמיד חכם שהיה שוקע בתורה, ולא היה לו זמן לעסוק בעסקים, ככה שהוא חי בפרנסתו מאוד בדוחק. הוא לקח רכבת כדי לנסוע לאודסה,
ומאודסה הוא ילך דרך אודסה, הוא יעלה בנמל לארץ ישראל. הרכבת נוסעת במהירות, כמובן יכולה להגיע אליו מהר, אבל הוא יעדיף לקחת רכבת שעוצרת חניית ביניים להגיע לסטונים. שם היה לו קשר עם האדמו"ר מקרלין, שהיה ידידו הטוב, הינוקה, שנקרא הינוקה, שקראו לו רבי ישראל. הוא רצה ללכת אל הינוקה, שהוא מאוד רצה ללמוד, לדבר איתו בדברי תורה ולהיפרד ממנו. כשהוא הגיע להינוקה, הינוקה אמר לו, האדמו"ר הצדיק מקרלין אמר לו, שהוא ממש קשה לו להיפרד ממנו. הוא רוצה לדבר איתו ושוחח איתו, ושוחחו ודיברו. יושבים ומדברים. הוא למעשה לקח כרטיס רכבת, כשהרכבת שלו צריכה להגיע לארץ ישראל, הרכבת שלו צריכה להגיע לאודסה, עד לנמל, הנמל לוקח אותו לארץ ישראל, צריכה להגיע בעוד כשלוש שעות. אז הוא לקח הפסקה, שלוש שעות שהוא יכול להגיע אצל הרב. הרב ישב איתו ודיבר איתו ושוחח איתו בדברי תורה, והוא התחיל לשבת על קוצים, כי הוא רואה שעוד מעט הזמן שהרכבת מגיע. בסיום הדברים, הרבי נפרד ממנו, ואמר לו שיהיה נסיעתו לשלום ושיגיע לארץ ישראל. הוא רק יוצא החוצה, רץ השמש אחריו, כולו מתנשף, ורץ אחריו, ואומר לו, ידידי היקר, אני רוצה שתחזור חזרה. יש לי משהו להגיד לך. אומר לו, מה? ואני מהר לרכבת. אומר, הרבי רוצה אותך. הרבי רוצה לדבר איתך משהו. הרב רוצה אותו, מה יכול לעשות? הוא חזר חזרה, הוא מגיע לדלת של החדר של הרבי, הרבי סגור בחדר, הרבי לא פותח את הדלת. הוא עומד בלחץ, דופק בדלת של הרבי, הרבי פותח לו, אומר לו, אני חייב, טובה ממך, יופי, ואתה נוסע לארץ ישראל, ויש לי חסידים שגרים בארץ ישראל, אני רוצה לשלוח להם מכתב, דרישת שלום ממני. לא, כבוד הרב, בבקשה, רק תרשום את זה מהר, במהירות, כי אני חייב להגיע לרכבת, אין בעיה. הרבי לקח דף ועט, וחימר לו שרכב בחוץ. והרבי יש לו את כל הזמן, כותב לאט לאט. והוא מרוב שכבר יש לו לחץ של הזמן. הוא התחיל ללכת הלוך ושוב, בתוך החדר מעצבים, שהוא ממהר. אבל הרבי יושב עם הזמן שלו ולוקח את הזמן. כותב לאט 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 לאט. הוא עוד פעם מסתובב, עוד פעם מחכה, עוד פעם מחכה. שוב הוא רואה שהרבי מתעכב. סוף כל סוף, אחרי שעה ארוכה הוא רואה שהרב סוף סוף נתן לו את המכתב. הוא הבין שכמעט בטוח שהוא הפסיד את הרכבת. אבל הוא החליט שבכל אופן נשים פעמיו לתחנת הרכבת. הרי כסף לקנות כרטיס מחדש גם לא היה כל כך בכיסו. אבל הוא החליט שוב, בכל אופן הכרטיס הזה, אולי הרכבת התעכבה והוא יכול להמשיך עם הרכבת. אף מי שמנוהג שבעולם שהרכבות לא מתעכבות, הוא החליט שהוא הולך. כשהוא הגיע לתחנת הרכבת הוא שומע שם בעלה גדולה בציבור. מה קרה? התברר שהרכבת שהוא היה צריך לנסוע איתה, התנגשה עם רכבת אחרת. ומתו עשרות אנשים ומאות פצועים. לא נשאר זכר. אפילו האדם היחיד שם שם, או נפצע קל או נפצע קשה, אבל כולם פצועים, או הרוגים. הוא ראה בזה נס ופלא, שהרב מקרלין השאיר אותו, סימן שהוא ראה ברוח קודשו שעומד לקרות אסון. הוא חזר חזרה לרבי. רבי שאל אותו, למה לא נסעת? הוא התבייש לו, אמר לו שהרב בעל רוח הקודש. אמר לו, אבל הרבי שאל אותו, אז הוא אמר לו, אני מבין שכבודו יש לו רוח הקודש. אמר לו, לא, אין לי רוח הקודש. אלא ראיתי בחוכמת הפרצוף, שמצויה בחוכמת הפרצוף שעומדים להתקצר לך החיים. ונבעלתי שעומד לקרוא לך אסון, ולכן עיכבתי אותך כדי שתתעכב פה ולא יקרה לך שום אסון ותישאר לידי. הוא שמח שמחה עצומה. הוא החליט שאותו יום הוא יישאר בחצר של הרבי, יושב שם כמה ימים. אבל למחרת בבוקר, הרבי אמר לו, תזדרז ותלך מכאן. תיסע מכאן, אני לא רוצה שישאר פה. אמר לו, כבוד הרב, למה? אמר לו, תיסע מהר. נתן לו כסף, הוסיף לו כסף שיקנה כרטיס, ושלח אותו. כשהוא עלה לרכבת, והוא הגיע לאודסה, הוא עלה לאונייה. וזאת הייתה האונייה האחרונה, ואחרי זה היה מלחמת העולם הראשונה, שנסגרו כל נמלים, ולא יכלו לתת אף אחד. הנייה האחרונה, זאת אומרת, הרבי גם ראה עוד דבר. הוא ראה שעוד מעט תהיה מלחמה, והוא שלח אותו יותר מוקדם. כשהוא הגיע לארץ ישראל, סופר עליו שהוא היה עובד קשה למחייתו, בתור בניי, היה עובד בבניין.
יום אחד שהוא הולך להתפלל בבוקר שחרית, הוא רואה את מטאטי רחובות, שיושבים מסביבו נערים, ומדברים איתו, קוראו לו מנשה, והוא נותן להם דברי מוסר, דברי כיבושין, מוכיח אותם על התנהגות הנלוזה בארץ ישראל, והם ממלאים פיהם שחוק ולועגים לכל מילה שלו בצחוק פרוע מתגלגל. ומדי פעם שהם שותקים ומפסיקים לצחוק, הוא ממשיך את להם מוסר, והם עוד פעם מבזים אותו וצוחקים עליו. ניתן להם חוויה מושלמת, לפגוש יהודי תמים, שמדבר איתם להיות תירי שמיים, להיות בעלי מצוות, בעלי מעשים טובים, במקום ללכת בעוללות, בשטויות ובעבירות. הם רואים בזה צחוק ולעג, ומבזים אותו עוד, ועוד פעם מבזים אותו, והוא ממשיך עוד פעם לדבר על ליבם. להגיד להם שיתנהגו יפה, ושיכבדו את הזולת, אבל הם ממשיכים לבזות, ולבייש אותו, ולצחוק ממנו. והוא ממשיך, פונה אליו רבי ישראל, הוא אומר לו, מנשה, כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. בוא אצלי הביתה ותאכל ארוחת בוקר. ליווה אותו והתלווה אליו. אותו יום העני הזה, מנשה מצא את המקום שלו ללכת רבי ישראל יצחק, יום יום לאכול אצלו. כל יום בוקר אוכל אצלו. לאחר זמן התברר לרבי ישראל יצחק, שאותו מנשה הוא אחד מהל"ו צדיקים נסתרים. שהוא קדוש וטהור, והוא אדם גדול. מנשה, איך זה התגלה לו? מנשה פתח את פיו, ואמר לו, אני רואה שאתה מתנהל בקדושה וטהרה, ולכן אתה ראוי שאני אשפיע עליך מתורת החן. ואז הוא אמר לו, אני רוצה ללמד אותך את חוכמת היד בפרצוף. הוא לימד אותו את כל חוכמת היד בפרצוף, ולאחר עשרות, במשך עשרות שנים, עד לפטירתו. בסוף הוא נפטר בגיל 93, רבי ישראל יצחק משי המשיך לדעת את חומת הפרצוף וידע לפרטיה את כל חומת הפרצוף. לפני שהוא נפרד מהרבי מקרלין, וזה לא ציינתי בהתחלה, הרבי מקרלין אמר לו שאני יודע בחוכמת הפרצוף, שהחיים שלך יתקצרו, יהיה לך אסון, ואני מפלא לך, ואמר לו שאתה תגיע לארץ ישראל ילמד אותך מישהו חוכמת הפרצוף. גם זה הוא ידע. כשהוא סיים את הלימוד הזה, אמר רבי ישראל יצחק, תדעו לכם שחוכמת הפרצוף אין את הדברים האלו שהוא אמר לי, בדברים האלו, כל הסודות שהוא אמר לי שהוא ראה, שסוף יקרה אסון וכל הדברים הזה הוא לא ראה בחוכמת הפרצוף. כי למדתי את כל חוכמת הפרצוף מיסודו, וזה היה מרוח הקודש. כי יש דברים שאדם יכול להשיג גם מרוח הקודש, ולא בחוכמת הפרצוף. והוא יחזיר בתשובה הרבה אנשים, יחזיק אותם. אז אף על פי שכתוב בזוהר הקדוש, שמי שיש לו מצח דילי רב ולא עיגולה, מי שהמצח שלו גדול והוא לא עגול, למה? כי העגול הוא סימן טוב, כי אדם שיש לו מצח עגול, הוא בסוד חוכמה בולטת מתוך המצח לחוץ. אז כתוב את כל הדברים האלו, אבל אנחנו לא יכולים לפסוק מתוך הזוהר הקדוש. אנחנו צריכים נוסף לזה גם את חוכמת הידע, חוכמת השגה של רוח הקודש וההבנה. לדעת איך העיניים של האדם, האדם רואה בעיניים של האדם, בעיניים רחמנויות, אם יושבות במקום שלהם, והן לא שקועות ולא בולטות, זה מראות על חן וחסד. איך הצבע של העיניים. כל הדברים האלו יכולים לדעת. ומשתדל להגיד רק דברים טובים, כדי שלא כל אחד שם יפגוש ברחוב באדם ויגיד לו איזה דברים. ראיתי, הרב אמר שאם איתו ככה זה דברים רעים. משתדל אמר רק דברים טובים. אבל משה רבנו ידע גם את הדברים, אבל לא מזה אפשר ללמוד. אלא צריך גם לאדם להתקדם בקדושה, להתחזק בעבודת השם, להיות דבק בקדוש ברוך הוא, ואז יפתחו לו גם שערי החוכמה, הוא ידע גם את הסימנים האלו, ויוכל לדעת. ופה אני גם אומר לאנשים שיש להם סימנים רעים. אם אתם תתחזקו בקדושה, בטהרה, ביראת שמיים, הסימנים שלכם יתהפכו לטובה. המצח משתנה, הכל משתנה. זה פשוט פלאי פלאות. כשאדם נהיה שינוי, חמורים לפעמים אנשים שמתקרבים, איך שהעדינות נפש מתחברת אליהם, איך שהם מתחזקים, איך שהפנים הגסות האלו, שנהיה להם כוח העבירות, מתפחות לפנים של תינוק, לפנים של אדם עדין נפש, הציל הרוח מכוח התשובה שהם עשו, התורי פנים של הצילות. תמיד מור אבי היה אומר לי, בוא תסתכל על תמונית של צדיקים,
תראה איזה תמונות של תינוק, שלא פגע בכלל. איזה אור ואיזה קדושה ואיזה טהרה. ככה אנחנו צריכים לתקן את עצמנו ולהגיע לקדושה ולטהרה. ושנזכה לחוכמת הפרצוף וחוכמת היד, נדע את כל הסימנים. תורה ארוכה מאוד. השתדלתי קצת לגעת. אבל בעזרת השם, מי שנכנס לסודות הקבלה, לפרדס התורה, הוא יזכה ללמוד ולהבין ולהשכיל עוד הרבה הרבה בזה. שיהיה לכם המשך צפייה נעימה, יום טוב.